מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית מבצע גמר מלאי דבר המפרסם מאת גולן נוחיין. גולן, בוקר טוב. בוקר אור, מה איתכם? מה עניינים, גולן? וואלה, כל בסדר. פרסומת חדשה של רשת רייטי דורון, לא יודע אם יצא לכם לראות, עושה שימוש במשפט הידוע משירו של שירו הידוע של דודו פרוק, למה ככה חזק. ראיתם את זה? לא. אני אספר מה שקורה בפרסומת, זה ששחקן, לא דודו פרוק בעצמו, אלא שחקן שמגלם את דודו פרוק, נמצא באולם תצוגה של רייטי דורון, ומתעצבן על איזשהו ארון ספציפי, תוך כדי שהוא נותן לו גם מכה חזקה, אז הוא שר, ארון של דורון למכה חזק. סליחה שאני סוטה קצת מעניין, אבל מותר להם להשתמש כאילו בדמות שלו, כששחקן מגלם אותו עם שורה משיר שלו? בתשלום מותר הכל. בתשלום מותר הכל? שילמו? שילמו, ברור. אוקיי. אז בסדר. שילמו. דאגתי לו רגע. לא, מה פתאום. ואז מגיע נציג מחירות, אני עוד מעט אפרט על זה דווקא, זה מעניין הסוגיה הזאת, אני רק רוצה לסיים עם מה שקורה שם. מציג מחירות שמסביר לאותו דודו פרוק, בעצם בזכות לוחות העץ האיכותיים, בזכות הפרזול המעולה, כאילו ההוא אולם ככה חזק והוא מסביר לו. יש גם בהמשך נציג המחירות אומר לו לאותו דודו פרוק שההובלה והרכבה של אהרון עולה רק 200 שקלים, אז גם משם הם לקחו חלק מהשיר. יש בשיר המקורי את הקטע בכיתי עליה, בכיתי על שטר של עליה, אתם מכירים את זה? לא, אני באמת לא מכיר את זה. מאוד מוכר, כן, כאילו על שטר של עליה, גולדברג וזה, אז בפרסומת זה השטר של הנתן. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד זה שהם לקחו גם את המשפט למה ככה חזק, וגם את הקטע עם השטר של המאה, המנגינה מאוד דומה, וכל המעברים בפרסומת הם קליפ שהם אחד לאחד כמו הסגנון של הקליפים של דודו פרוק, ויש גם שחקן שמגלם ומחכה אותו, אז נשאל את השאלה. למה לא לקחתם כבר את דודו פרוק? נכון. יאללה. כנראה לא היה להם כסף שלם לו. איפה זה נפל? כסף, אני מתאר לעצמי, לא? איי, נו, מה, זה הוא אמר, כאילו, מחר את נשמתו, אמר, טוב, תעשו מישהו כמוני, תיקחו זה, תחרבו את השיר, תקחו את המשפט, תעשו קליפ כמו שלי, כאילו, אז איפה נסגר? על מה זה נפל? על עוד 3,000 שקל? מה, כאילו, מה? או שאולי, אולי, אני לא יודע את התשובה, דודו פרוק, כאילו, כאילו גם מוזר לי שהוא לא הסכים, הוא בעצמו, שאם אתה לא מסכים, אז למה אתה נותן את הכל, כולל הכל? יכול להיות שאתה יודע, עושה את השיקול שגם ככה, הרי הוא לא הוא אורי, משהו קומאי נדמה לי, והוא משחק דמות, ופתאום כבר הולך לפרסומת, זה בכלל כאילו יוריד מה זה, היא לא יודעת. לא נראה לי הוא כזה ברכן בזה, נראה לי אסם מספיק השפה הולך. לא יודע גם. שאלה, עוד שאלה שצריכה לשאלה, אם קהל היעד של רוכשי הארונות, הוא בהכרח חופף את מעריצי דודו פרוק. יפה. או אנשים שיודעים מי זה, נגיד. הם חטפו, חטפו וקיבלו בראש, חבל על הזמן, כי הרי דודו פרוק ידוע מעבר לזה שהוא זה, שהוא, בוא נגיד, הוא לא פמיניסט גדול. בדיוק. כדמות, אבל שוב, זה דמות של ראפר גם, זה תמיד ככה, וגם איזה היה צריך להתרגע. אני מודה שאני לא בקי בזה מספיק בשביל להביע דעה. זה שהוא לא, דווקא אביעד, הייתי ממליץ לך להיכנס לזה, כי יש שם מסרים מאוד קשים שהוא בשירים שלו. עכשיו זה שהוא מתחבא מאחורי דמות, זה עדיין לא הופך את מה שהוא אומר לקשר, כי בגדול אני מסכים איתך ברמה הזו. הוא מיישר קו עם הראפרים האמריקאים שבדיוק מתעסקים בטקסטים האלה. יש שם הדברים שמובעים באנגלית הם לא דומים מבחינת ציבור ישראלי, זה לא דומה לאותו רעיון שהוא בא בעברית. אבל מבחינת ציבור אמריקאי, הראפרים האמריקאים מדברים אנגלית. בסדר, זה עניין שלהם. מדבר על מה פה קורה. אני חושב שהוא טוב. גם אני חושב שהוא טוב, אם כי חייב לשאול. אם הוא התחיל כמחתרתי, אז אפשר להבין שהוא אמר, רגע, אני יודע לאן זה התגלגל. אני כאילו חושב שהסיפור מאחוריו זה שהוא לא ידע, באמת, לאן זה התגלגל. כי עכשיו, לא יודע, הוא עשה הרבה טעויות בטקסטים, בעיקר עם הטקסטים, ויש שם הרבה שוביניזם והחפצת נשים, וזה נורא דהיום. וכשרייטי דורון לוקחים אותו, הם צריכים לקחת בחשבון גם את זה. ובהחלט, אני חושב שהם כל כך, נדמה לי, אני לא הכרתי אותם עד שהתחלנו לדבר על זה, אני חושב שזה בעיקר אקט שנועד למשוך תשומת לב אל השם והמותג. כן, זה גם נעשה. והצליח. על ידי משרד שידוע
משרד פרסום שידוע בפרובוקציות כאלה. איזה משרד? זרמון. הם עדיין עושים את השטויות האלה כבר 800 שנה. אבל הנה. 800 שנה הם מחפשים לדחוף משהו דוחק כדי שכולם דברו על זה. הנה. כמה אפשר? את אותו הטריק. לגבי השורה מהשיר והתשלומים והכל, כבר מזמן ידוע שאי אפשר לקחת משפט משיר ידוע שכבר נהיה נכס סון ברזל, או אפילו אם הוא לא נהיה נכס סון ברזל, נכס סון ברזל, תקציב חיטה צומחת שוב, למה ככה חזק נכס סון ברזל שרים בכיכר הבא, אני אעביר את זה. אני נשען על מקרים שהם באמת נכסי סון ברזל לזכרו שלו. אי אפשר לקחת כמה ככה, זה של דודו פרוק, למה ככה חזק, הצירוף של המילים אי אפשר לקחת. אפשר לקחת, אבל צריך שלם. אם הם לא היו משלמים, היו נתבעים והיו כנראה מפסידים. אני רוצה לסיים במהלך באמת מקסים של רולדין, באמת מקסים. באוזני אמן, אנחנו כולנו מכירים, הם המציאו מתכון לאוגיות שנתנו להם גם שם ומתגו אותם לבבות אסתר. ממש עשו לבבות כאלה עוגיות עם ארציפן ו... נחמד. נחמד. כאילו כקונטרה לאוזני המן. נכון, זה גם אמירה שהיא מעבר לגימיק, הם חברו לעמותת רוח נשית, שזו עמותה שעוזרת לנשים נפגעות אלימות במשפחה. ובשיתוף איתם הם פיתחו את העוגיה שנקראת לבבות אסתר. נכון. איזה יופי. ממש, והמחירות, אני לא יודע אם כל או חלק, אבל 10 שקלים, אני חושב, מכל מחירה נתרמו לרוח נשית. צחוק צחוק, אחרי 3 ימים נגמרו כל הלבבות אסתר בכל אירוע. נשמע טעים להיות מרציפן צורת לב שקוראים לזה. בטח. זה מזכיר לי משהו שאני רוצה לומר אותו, אני לא בדקתי את זה ב-100%, אבל אני אומר את זה רק בשביל כאילו, בוא נגיד, הערת הזרה, כמו שרושמים. יש, זוכרים את אותו שלט מול קניון איילון, שאת התמונה של ציפי לבני הדירו משם באותו קמפיין מוזר של להתאחר בשמאל? כן. ראיתי שם פרסומת לפלייקארד, 300,000 לקוחות כבר ממשו, נהנים, טסים, הנקודות, משהו כזה, כשנדמה לי שיש פרצופים בתוך כל אחד מהאפס של של ה-300,000. אם ראיתי נכון, אף אישה. זאת אומרת, יש שם 6 גברים עם לוק אשכנזי ברובם. ראיתי את זה בחושך, אז זה הרגיש לי כמו לוק אשכנזי, אבל אם אין שם אישה, אני מבין שאתה לא סגור על זה ב-100%. אני לא רוצה להגיד 100%, אבל אם אין שם אישה, זה חייב להיות מכוון. כי זה באותו שלט שהוא בבני ברק. כן, אני אומר, זה חייב להיות מכוון, כי גם לא עושים סתם שלטים היום. נכון. אי אפשר לשים דמויות נשיות, חברת השילוט לא תעלה. זה בושה וחרפה. וכשאתה קורא... כתוב ללא דמות נשית. בושה וחרפה, כשאתה קורא ידיעות, אתה יכול לקרוא, אתה יודע, ידיעה בעיתון או באתר כלשהו, העיר באפגניסטן שבה אסור להציג תמונות של נשים. זה בדיוק אותו דבר. ואז אתה מבין שזה קורה פה בישראל, וזה כאילו נראה בסדר. פח אשפה. מקום שאסור בו לראות את הדברים האלה, פשוט את הדברים, תמונות של נשים, תמונות של אישה על שלט, מזעזע. אם זה, שוב, אני לא אומר את זה ב-100%, אני לא סגור, יכול שפספסתי שם משהו, אבל זה מאותו שלט שציפי לי, אני לא... אם זה שלט בבני ברק, אי אפשר לשים דמות נשית. מזעזע. מזעזע, אז אל תפרסמו שם. אם יש חברה שמשתפת פעולה עם זה, ומוציאה מהקמפיין שלה נשים, נשים, כי בבני ברק אסור לפרסם נשים. אתה יודע מה אתה אומר עכשיו? כל החברות שעולות בשילוט מוציאות, מה זה אם יש חברה? ברמן, תבין, כל החברות שעולות... אתה צודק, אתה יודע מה? אתה יכול מאוד להיות שאתה... זה בושה וחרפה. צריך לעשות רשימת קלון של כל החברות, התאגידים הכי גדולים, שנכנעים לדבר הזה ומוציאים את הנשים... אתה יודע, אף אחד לא מדבר על ביקיני, חוטיני, זה... גם מדובר פה לא רק על להוציא נשים, מדובר פה על להשאיר את הגברים ולהוציא את הנשים. אם יש חברה והיא לא יכולה להציג את זה, והיא מעלה איזשהו שלט ניטרלי שבו רואים אך ורק את המוצר, עובר. אבל לעשות שלט שיש בו אך ורק דמויות גבריות, בעוד שבשלט המקורי יש גם דמויות גבריות וגם דמויות נשיות, מי טיפש מספיק בשביל לקנות על מוצר? גם וגם, זה שווה ברור, אם יש בשלט המקורי גם נשים. אז בואו נבדוק את זה, אם הם מוצאו. שווה לבדוק. אגב, אם יש בשלט המקורי גם גברים, זה לא פחות בעייתי, כן? זאת אומרת, זה בעייתי, אבל זה יותר בעייתי אם יש גם נשים וגם גברים, ושם הוציאו... ושם הוציאו את הנשים. טוב. כי זה מטורף.
זה מטורף, זה מטורף, באמת. אין לזה שום הגדרה אחרת מלבד טירוף. לא התחשבות, לא ברגשות, לא בזה, טירוף. מטרפה. תבדוק. ושוב, אני אומר, מסתייג, אני לא סגור ספציפית על השלט הזה ב-100%. אני אעבור שם היום, אני אראה את זה שוב. יאללה, חיים, נגמר. תודה, גולן. ביי, גולן. אחלה, שוב. יאללה, נתראה מחר.